חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, ואיתו האישה והילדים. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי, שום דבר לא השתנה, זו אותה מנגינה והמילים. שבור! אבל הלב הוא רוצה הרבה יותר, חברים טובים לא נפרדים אף פעם. סלקום מזמינה את לקוחותיה ליהנות ממשהו קטן וטוב לחברים, כדי שתוכלו לבלות יותר יחד. לפרטים נוספים ולהרשמה, סלקום co.il. סלקום.